رديم لو لو أني أني شفتي بابا خالي دخل صدق في مرحلة شان يخلال حيي يقول له من سلم آما لو تشتو قال تنبي أنت في اليد مو في الوضع مو أني حسن وضع مو حالي شو أمرت له كون أنا أمر أنبو سقديم له مستحابين له يحكم شيء ما يعصي أنا تماي بثماي ماي لي شر إيش ماي بلاخا أنا ببارك ويا كلب بقو وشير لإلا بكل بخطا هذا ما عشان יש ישיבה שלמטה וישיבה שלמטה. בישיבה שלמטה יושבים צדיקים גדולים, חסידים, שאנשים הולכים להם, אדמו"רים, וכותבים לו פתק שחסר לו זה וזה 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 וזה. מהילה כותבים לו. הוא מעיין בה, הוא מברך אותו. הוא אומר, אתה יודע מי בירך אותך? לא. לעילה מכל ברכתה. כל הברכות האלה הם הקדוש ברוך הוא שמקיים אותן. הוא לעילה מכל ברכתה. כל הברכות שאתה מבקש, גם בישיבה של מטר, אלה שבשמעון ובמיוחד, ובבסלה וכו', אלה שהלכו לעולמם, אבל הברכה שמתקיימת שיש לקדוש ברוך הוא. ולכן אם אתה הולך אצלם, תאמר לעילה מכל דרך אדם. הקדוש ברוך הוא לעילה מכל הברכות. אני רק באתי מכיוון שהוא צינור להעלות את הברכה. צינור להעלות את הברכה. לעילה מכל שירת המים. הרב יכול לברך.